ברשות הציבור הקדוש, בעזרת השם יתברך, ביום שבוע הבא, יום ראשון בלילה, יום שני, יחול יום פטירתו של מרן גאון עוזנו ותפארתנו, עטרת תפארת ישראל, עטרת ראשנו, רבן של כל בני הגולה, רבנו עובדיה יוסף, זכר צדיק וקדוש לברכה, שזכותו תגן עלינו ועל כל עם ישראל, אמן כן יהי רצון. לכן אמרתי, בעזרת השם יתברך, את השיעור הקרוב אנחנו נקדיש קצת לראות מה אנחנו יכולים ללמוד מהדמות הענקית הזו של מרן, מה אנחנו יכולים לקחת, מה אנחנו יכולים ללמוד מהדבר הזה, ככה קצת קווים לדמותו, ונדבר קצת על דמותו הגדולה והכבירה של מרן, מה הפך אותו בעצם להיות אביהם של ישראל, רבן של ישראל. אתם יודעים, אצל מרן הרב עובדיה ראינו דבר פלא. אצל מרן עטרת ראשנו ראינו דבר פלא. כשמרן נפטר לפני 11 שנים, כשמרן נפטר, ראו בלוויה שלו אנשים שהלכו ובכו מרורות. אנשים בכו בכי תמרורים. לאן דווקא אנשים שהיו לידו, שהכירו אותו, שנהנו ממנו יום יום? גם אנשים רחוקים יותר, שנפגשו איתו לעתים רחוקות, לפעמים אפילו, אולי לא ראו אותו בכלל. אבל ראית את הצער שהיה להם, ואת הבכי, שר כוח, השם ישמריכם, הנה החורף מגיע ככה לקבל את התה של הרב פה, השם ישמריו ויחיירו. אורך ימים ושנות חיים, אמן. ראו אנשים, רבותיי, שאולי לא הכירו את מרן ביום יום. לא היו קרובים אליו בקרבה יומיומית. אבל אנשים ברחו, רבותיי, אנשים הרגישו, אנשים שאיבדו את הקרובים שלהם, איבדו את היקרים שלהם, אנשים שאיבדו הורים, אבא, אמא, אמרו שהצער שהם הרגישו בפטירתו של מרן היה צער גדול יותר. אמרו שהצער הגדול שהיה להם בפטירתו של מרן, אתם יודעים, המדרש בדברים רבה מספר, המדרש שם כותב, שאחרי שמשה רבנו נפטר מן העולם, אחרי שהקדוש ברוך הוא לקח את משה רבנו במיטת נשיקה, אומר המדרש, רבותיי, יהושע בן נון, תלמידו של משה רבנו, קם בבוקר ומתחיל לחפש את משה רבנו. מחפש אותו. מה פשוט, הוא לא יודע שהוא נפטר? הוא יודע שהוא נפטר, ודאי שהוא יודע. אבל הוא לא מאמין שזה יכול לקרות. הוא מחפש את משה רבנו. אומר המדרש, היה יהושע בן נון מבקש את משה רבנו ולא מוצאו, לא מצא אותו. אומר, והתחיל משה, התחיל יהושע בן נון מצעק ואומר, יהושע בן נון התחיל לצעוק ואמר, הושיע אדוני כי גמר חסיד, כי פסו אמוני מבני אדם. ריבונו של עולם, תושיע כי גמר חסיד. אין את משה רבנו, אין את מי שיגן עלינו. אומר המדרש, והקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא שנטל את נשמתו של משה רבנו בנשיקה, הקדוש ברוך הוא היה בוכה ואומר, מי יקום לי עם הרעים, מי יתייצב לי עם פועלי אבן. רבותיי, הקדוש ברוך הוא לוקח את נשמתו של משה רבנו ובוכה, אומר, מי יקום לי עם הרעים, מי יתייצב לי עם פועלי אבן, מי יעמוד כנגד כל המחריבים, כנגד כל המסתינים, כנגד כל הגזרות, כנגד גזרת הגיוס, כנגד כל הצוררי ישראל, כנגד כל האויבים, מי יעמוד בפניהם? יש גמרא במסכת סנהדרין, גמרא מזעזעת במסכת סנהדרין בדף צדיק ח'. הגמרא מספרת, אתם יודעים, היה את רבי אליעזר הגדול, רבי אליעזר בן הורקנוס. הגמרא אומרת שהיה כמו השמש בצהריים. וכשתלמידו המובהק רבי עקיבא שומע שנפטר רבי אליעזר בן הורקנוס, כשהוא שומע על פטירתו של רבו, אומרת הגמרא, הלך רבי עקיבא וישב בין קיסרי ללוד. הוא הולך יושב במקום בין קיסרי ללוד. וכשהוא שומע על פטירת רבו הגדול, רבותיי, שהוא שומע שרבי אליעזר הגדול נפטר, אומרת הגמרא, החל רבי עקיבא מכה בבשרו עד שהיה דמו שוטט ויורד לארץ. רבי עקיבא, רבותיי, שומע שהרב שלו נפטר, אתם יודעים מה הוא עושה? אתם שומעים מה הוא עושה? היה מכה בבשרו עד שהיה דמו שוטט ויורד לארץ. והיה מצעק ואומר, היה מצעק ואומר, אומר, התחיל לצעוק, אבי אבי, רכב ישראל ופרשיו, כמה מעות יש לי ואין לי שולחני לארצותם. אומר רבי עקיבא, אומר רבי עקיבא, כמה מעות יש לי, כמה שאלות בהלכה יש לי, ואין לי שולחני לארצותם, אין לי את מי לשאול.
מי יורה לנו עכשיו הלכה בהלכות עגונות? מי יורה לנו הלכה בהלכות ממזרים? אומר רבי עקיבא, רבותיי, מכה בבשר שלו עד שהיה דמו שוטט ויורד לארץ. שואל תוספות שם, תוספות במקום שואל, איך רבי עקיבא עשה את זה? הרי הצטווינו בתורן, וסרט לנפש לא תיתנו בבשרכם, אסור לשרוט על מת. אז איך רבי עקיבא עשה דבר כזה? מה, רבי עקיבא לא ידע שאסור לשרוט על מת? איך הוא עקה את עצמו עד שהיה דמו שוטט ויורד לארץ? אומר, או יפה מאוד מה שכבוד הוא אומר. אומר התוספות, רבי עקיבא לא עשה את זה בגלל צערו על הנפטר. הוא לא עשה את זה בגלל שהוא הצטער על הנפטר. על מה הוא עשה את זה? הצער שלו על התורה, כמו שהוא אמר, כמה מעות יש לי ואין לי שולחני לארצותם. הצער שלו הייתה על התורה שהיא נגזלה מאיתו. אומר, כמו שהוא הזכיר פה הרב, רבי אליעזר היה בנידוי, היה בשמטה, ולכן הוא לא יכל ללמוד ממנו תורה. אז הוא הצטער על התורה שהולכת ונאבדת ממנו. רבותיי, רבותיי, שמרן רבנו הגדול נפטר, אז אנחנו ראינו גם יהודים פשוטים, גם יהודים שלא כל כך היו מחוברים, אולי לא כל כך יודעים, ודאי תלמידי חכמים מבינים את גודל האבדה. אתם יודעים, כל שאלה ששואלים אותך בהלכה, כל שאלה ששואלים, שואלים שאלה בהלכות יום הכיפורים, שואלים שאלה בהלכות סוכה, שואלים שאלה בהלכות טהרת המשפחה, שואלים שאלה בהלכות שבת. אם אדם לא יודע, רבותיי, חזון הוא יודע, אם אדם לא יודע, יביע עומר, אם אדם לא יודע, יחווה דעת, אז פותח את ידיך. כל שאלה, זה לא יאומן. כל שאלה שנתקלים בבא אליי מישהו ביום כיפור, שאל אותי שאלה בהלכה. הרב, מותר לגוע באישה ביום כיפור, אסור מה הדין? שאלות שכל הזמן אנשים שואלים שאלה. אישה מעוברת, יכולה לאכול, לא יכולה לאכול, סוכה כזאת כשרה, סוכה כזאת. מה היינו עושים? לא היינו מוצאים ידיים ורגליים, רבותיי. אם לא חזון עובדיה, אם אדם לא יודע חזון עובדיה כמו שצריך, ישר והפוך, אם אדם לא יודע את ספרי הרב, לא יודע יביע עומר, איך יורה הלכה? בוודאי ובוודאי לספרדים, לבני עדות המזרח, איך אדם יכול לראות להם הלכה? המשנה ברורה קודם כל ברובו פסיקות שלו לבני אשכנז, ודבר שני, יש הרבה דברים שהתחדשו מאז המשנה ברורה. אם אדם רוצה לראות הלכה לספרדים, לבני עדות המזרח, הוא חייב לדעת חזון עובדיה ישר והפוך, חייב לדעת את פסיקת ההלכה. וכל הלכה שהרב לא כתב עליה, שלא הספיק עדיין לכתום, או שלא כתב, נושאים שלא כתב עליהם, כמה התחבטויות, כמה שאלות, תראו, זה אומר בכו, וזה אומר בכו, ואין הכרעה, ואין דעת ההלכה. צריך לדעת, רבותיי, צריך לדעת את זה. אני תמיד אומר את זה. צריך לדעת, רבותיי, דבר אחד. לא קם בעם ישראל מאות שנים בידיעת התורה, כמו מרן הרב עובדיה. מאות שנים לא קם בעם ישראל בידיעת התורה, כמו מרן. ואני בכוונה מדגיש את זה, למה? כי ככל שעובר הזמן מאז יום פטירתו של מרן, ככל שעוברות השנים, אז אנשים מתחילים לשכוח, ככה זה, זה טבע, טבע העולם. גזרה על המת, חזל אומרים יש גזרה על המת, שאחרי כמה זמן משתכח מן הלב? 12 חודש, זה גזרה מלפני הקדוש ברוך הוא, אחרת אדם לא יכל לשאת את הצער. רבותיי, ככל שעוברות השנים, יש כאלה בכוונה, יש כאלה לא בכוונה, לא יודע, כל אחד, אם אתה שומע, ככה קצת מקטינים את דמותו של מרן. מרן לא ידע, לא ידע הכל, לא ראה, לא שמע, כל מיני שמועות, כל זה. רבותיי, לכן צריך להדגיש ולומר את הדברים בצורה ברורה, וכל רם צריך לומר את הדברים. רבותיי, לא קם, מי שיודע יודע, לא קם מאות בשנים, רבותיי, בידיעת התורה כמו מרן הרב עובדיה. יש מכתב מפורסם שהרב שלום משש, רבה של ירושלים, כתב למרן הרב עובדיה. והוא כותב שם המכתב, אתם יודעים, אלה היו גדולי העולם. הרב שלום משש כותב, המכתב הזה התפיסו אותו לפני יביע עומר חלק ת'. כותב לו שם במכתב, יחיד בדורו ובדורות הקודמים לו. כך כותב עליו הרב משש. אומר, יחיד בדורו ובדורות הקודמים לו. זה עדות של הרב משש, רבותיי, על מרן הרב עובדיה. לא קם בישראל באמת. אתם יודעים, מרן הרב עובדיה כשירד למצרים, כשמרן הרב עובדיה ירד למצרים להיות שם אב בדין ורב, הוא היה בגיל 26. לפני שהוא ירד למצרים, הוא בא לקבל את ברכת הדרך מרבו, הרב עזרא עטיה, זכר צדיק וקדוש לברכה. מרן הרב עובדיה נכנס אליו לקבל ממנו ברכת הדרך להיפרד ממנו, וכשמרן יצא, נכנס איזה אברך לרב עזרא עטיה. אחר כך האברך הזה סיפר למרן הרב עובדיה, מה אמר עליו הרב עזרא עטיה אחרי שהוא יצא. והרב עובדיה סיפר את זה בעצמו. אותו אברך שנכנס, אמר לו, כך סיפר עליך חכם, כך אמר עליך חכם עזרא עטיה, וסיפר את זה למרן, מרן סיפר את זה בעצמו. אמר לו אותו אברך, אחרי שיצאת, אמר למרן, נכנסתי לרב עזרא עטיה.
רבותיי, הרב עובדיה היה בגיל 26. אמר לי חכם עזרא עטיה, אמר לי, ראית את האברך הזה שיצא? זה בעוד 10 שנים יהיה כמו רבנו יוסף חיים, יהיה כמו הבן איש חי. רבותיי, זה לא גדולי ישראל שהיה להם במליצות. אתם יודעים, היום כל אחד נהיה מרן ורש קבאג וככה, ברוך השם, יש אינפלציה של תארים. רבותיי, אלה גדולי ישראל היו זהירים בדברים שלהם. אמר לו חכם עזרא עטיה, זה האברך הזה בעוד 10 שנים יהיה כמו רבנו יוסף חיים. כשיצא לאור העולם יביע עומר חלק ג', כשמרן הוציא לאור העולם את שו"ת יביע עומר חלק ג', אז מרן הרב עובדיה הביא את הספר הזה גם כן, היה אחד מחכמי פורת יוסף, קראו לו חכם יעקב עדס, זכר צדיק וקדוש לברכה. מרן הרב עובדיה, רבו, כן, אחד מרבותיו, מרן הרב עובדיה הביא לו את יביע עומר חלק ג'. אומר, מספרים עדי ראייה שהיו שם, הרב עדס פתח את הספר, עיין בו, אמר כך בלשון הזו, אמר, הו חכם עובדיה, חכם עובדיה, אותנו כבר עברת מזמן, עוד מעט תעבור גם את רבנו יוסף חיים. ככה אמר לו הרב עדס במילים הללו. רבותיי, צריך לדעת, שם ישמריך ויחייך, תזכו לשנים רבות נעימות וטובות, שם ישמריכם. אני צריך פה כמה שעות של שיעור כדי לגמור את כל הכוסות הללו, שם ישמריכם. לא, אין לנו הרבה זמן, הלוואי והיה זמן. רבותיי, אתם יודעים, אני אספר לכם מעשה, היה אחד הדיינים של העדה החרדית, קראו לו רבי אברהם דוד הלוי הורוביץ, נפטר לפני כמה שנים, חיבר שו"ת קניין תורה, היה תלמיד חכם עצום, אחד הדיינים של העדה החרדית, הוא חיבר שו"ת קניין תורה וכמה מכתבים בהלכה וכו'. עכשיו אתם יודעים, אצל העדה החרדית, אתם יודעים, הם ברוך השם קנאים לדבר השם, אין אצלהם פשרות, אין אצלהם. אומר, יום אחד, רבותיי, הוא כבר היה מבוגר, היה כבר בסוף ימיו, יום אחד בחול המועד פסח, הוא היה גר פה ליד בר אילן, היה גר. אומר, יום אחד בחול המועד פסח הגיעו עובדים של עיריית ירושלים, סגרו שם את הכביש ליד הבית שלו, התחילו לעשות עבודות. ברוך השם, פה בירושלים כל הזמן יש עבודות. מתי? שנים כבר אתה נוסע פה, כל הזמן עובדים בכבישים, ברוך השם. כל הזמן עובדים ולא רואים את הסוף. אז גם כבר אז כנראה זה כבר היה. כן, יכול להיות. הוא אומר, כבר אז כנראה זה היה. התחילו לעבוד מתחת הבית שלו. רבותיי, הרב הורוביץ אמר, מה זה? עובדים בחול המועד? לא מצאו זמן אחר לעבוד חוץ מחול המועד? צריך למחות על זה. לבש את הבגדי יום טוב שלו, בגדי שירה, עם לבש את השטריימל, את הבגדים, ירד למטה לרחוב, ישב על הכביש, אמר להם, אתם לא עובדים פה. מה זה לעבוד בחול המועד ככה? אתם לא עובדים פה. ניסו להזיז אותו, רבותיי, משם לפה התפתחה מהומה, אתם יודעים איך זה בירושלים, מי שירושלמי מכיר את הדברים האלה. התפתחה מהומה, והגיעו הרבה חבר'ה צעירים, ובלגן, ומלחמה שם, ו... אשתו של הרב הורוביץ הרבנית ראתה את זה, דאגה לשלומו של בעלה, היה מבוגר כבר, לא היה יהודי צעיר. פנתה לשכן שלהם, היה להם שכן, פנתה לשכן שלו, אמרו, תשמע, אני חוששת לשלומו של בעלי. ההתרגשות והמתח וכל המריבה הזאת לא תעשה לו טוב. תרד אלה, תקרא לו הביתה. אמר לה השכן, אמר לה, תקשיבי, אני לא יכול לקרוא לו עכשיו תוך כמה למאומה הזאת וזו לא ישמע לי. נחכה שתיגמר המאומה, שככה זה, ואז אני אדבר איתו. באמת העובדים של עיריית ירושלים ראו שאי אפשר לעבוד וזה, קיפלו את הדברים שלהם, הלכו משם, הלכו. רב הורוביץ עלה הביתה וזה, יודעים שמחר הם אמורים לחזור, מחר הם יחזרו לשם, עוד פעם העובדים. ניגש אליו השכן, כמו שאשתו של הרב הורוביץ ביקשה, ניגשה אליו השכן, אמר לו, כבוד הרב, לא חבל על הבריאות שלך, לא חבל, כבודו כבר מבוגר וזה. אמר לו, מה זה הבריאות שלי? צריך מחאה, צריך מחאה, מה זה ככה הם עובדים? אומר לו השכן, אומר לו, כבוד הרב, אין אולי פוסקים שמתירים את זה? שמתירים את העבודות הציבוריות בכל המועד? אין פוסקים שמתירים את זה? אמר לו, תראה, אני לא יכול לסמוך על הפוסקים האלה שמתירים. גם אם יש מתירים. אמר לו, בסדר, אל תסמוך עליהם. אבל תן לעובדי עיריית ירושלים לסמוך עליהם. שהם יעשו את העבודה שלהם, אתה רק לא תמחה בהם. יש להם על מי לסמוך. אמר לו הרב הורוביץ, אמר לו, תשמע, יש רק אחד שיכול לדעת אם יש פוסקים שמתירים בזה. רק אחד שיכול. אומר לו, מי זה? אומר לו, הרב עובדיה. אומר לו, תלך אליו ותשאל אותו אם יש פוסקים שמקילים בדבר הזה. אומר לו הרב הורוביץ לשכן שלו, אבל אל תגיד לו שזה אני שאלתי. אל תגיד לו שאני שאלתי, אומר לו. אומר לו, למה? אומר לו, מה, ידעו שאני שולח שאלות לרב עובדיה וזה, יעשו לי פה בלגן. אומר, אל תגיד לו שאני, שומע רב יתרו? אומר לו, אל תגיד לו שאני שלחתי את השאלה. למה? שלא ידעו שאני זה. בחזון עובדיה, מי שמסתכל בחזון עובדיה סוכות בעמוד ה', מרן הרב עובדיה שם מזכיר את השו"ת שלו קניין תורה, ואומר
המחבר של קניין תורה, הרב הורוביץ, אמר שהוא כתב לי מכתב. אומר מרן הרב עובדיה, אבל המכתב הזה, כך כותב מרן הרב עובדיה, המכתב הזה מעולם לא הגיע אליי, כך כותב מרן. כותב שם מרן בהערות למטה, אולי היה מתיירא להתכתב עם בדברי תורה. אומר, היה מתיירא להתכתב איתי בדברי תורה, פן יוודע הדבר לבריוני דמטה. כך לשון מרן שם. עליו, על הרב הורוביץ. אומר, הוא כתב, הרב הורוביץ כתב שהוא שלח לו מכתב. אומר מרן הרב עובדיה, המכתב הזה מעולם לא הגיע אליי. חזון עובדיה, סוכות עמוד אי בהערות למטה, תראו מרן כותב שמה, אולי היה מפחד להתכתב עם דברי תורה, שמה יוודע הדבר לבריוני דמטה ויצערו. לצערנו הרב, כן, אנחנו יודעים את הדברים. על כל פנים, רבותיי, אומר לו, אל תגידו שאני שאלתי. שאל אותו, אל תגידו שאני שאלתי. רבותיי, הולך השכן, הוא סיפר את הסיפור הזה, המעשה הזה, הולך השכן, מגיע בערב לבית של מרן הרב עובדיה, התפלל לצלום מנחה וערבית בכל המועד, אחר כך ניגש, שואל אותו שאלה, אומר לו, כבוד הרב, האם יש פוסקים שמתירים לעשות עבודות ציבוריות, עיריית ירושלים, בכל המועד וזה? אמר לו מרן הרב עובדיה, בשביל מי אתה שואל? למה אתה רוצה לדעת? אמר לו הרב, הוא ביקש ממני לא להגיד, אמר לו השכן, הוא ביקש ממני לא להגיד. אמר לו מרן, תגיד לי, אני לא אספר לאף אחד, תגיד לי, לא אף אחד לא ידע. אמר לו, אני שואל בשביל הרב הורוביץ. אומר מרן, שמע את זה, צחק. מרן צחק. לקח אותו מרן, אמר לו, בוא אני אראה לך משהו. פתח מגירה רבותיי, עם מלא מכתבים. אמר לו, אתה רואה? פה יש מכתבים של הרבה הרבה רבנים שכותבים לי את השאלה, אבל כותבים בה שאלה. בבקשה, כבוד הרב, שאף אחד לא ידע שכתבנו את השאלה לרב. אמר לו, כל זה המכתבים האלה שמורים עמדי, הלא הוא כמוס עמדי, חתום באוצרותיי. אמר לו, מרן, אף אחד לא יודע, אני לא מספר לאף אחד שכתבו לי. על כל פנים אמר לו הרב לגופה של שאלה, אומר מרן, רבותיי, מרן לא פתח שום ספר, שום דבר. אמר לו מרן, ככה מהזיכרון, שלף 15 ראשונים שכותבים שאין שום בעיה לעשות את העבודות האלה בכל המועד. מרן שלף לו ככה מהזיכרון 15 ראשונים, אמר לו כך וכך, 15 ראשונים שאין שום בעיה. סיפר אותו שכן, אומר, הוא לא רצה לכתוב בכל המועד, היה לו נרבין לא לכתוב בכל המועד. הוא לא רצה לכתוב בכל המועד. אמר, מה אני אעשה? אני אשנן את הראשונים האלה בזיכרון. אני אזכור אותם מן הסתם, עד שאני אגיע לרב הורוביץ אני אזכור אותם. חזר עליהם כמה פעמים בזיכרון שלו, יצא. אומר אותו שכן, עד שהוא הגיע לרב הורוביץ, חצי מהם הוא כבר שכח. זכר רק שבע. חצי מהראשונים שמרן הרב עובדיה אמר לו, כבר שכח. זכר רק שבעה. כן, הוא בא לרב הורוביץ, אמר לו, תראה הרב. הרב עובדיה אמר לי 15, אבל שכחתי את רובם. אני זוכר רק שבע. אמר לו, מי השבע שאתה זוכר? אמר לו, אמר אותו שבע. אמר לו, הרב הורוביץ בסדר, אם יש שבעה כאלה, אפשר לסמוך עליהם לפחות, שכשיעשו את העבודות לא נרד. אומר, יום למחרת באו עובדי עיריית ירושלים, ועבדו שם וזה, התפלו, למה לא יורדים? חשבו, ניצחנו אותם, הנה, ניצחנו אותם. ראיתם מה זה? לא יורדים היום, וזה, אז זה. אומר, לא ידעו שמאחורי כל זה מסתתר מרן הרב עובדיה, ששלף ככה מהזיכרון 15 פוסקים, 15 ראשונים, שלף ככה, כדי להרגיע אותה, אמר להם, יש להם על מי שיסמכו, רבותיי, זה לא יהיה ידיעת התורה פשוטה. אתם יודעים, יש סיפור מדהים, מדהים. היה הרב של אנטוורפן מבלגיה, קראו לו הרב חיים קריסוורט. היה דמות ענקית, אפשר לדבר עליה הרבה, היה גרון עולם. הוא היה פחות מפורסם, כיוון שהוא היה בחוץ לארץ, היה ניצול שואה ועבר הרבה דברים. היה דמות ענקית, הרב חיים קריסוורט. מרן הרב עובדיה יעיד עליו שהוא יודע את כל הש"ס על בוריו. ככה מרן הרב עובדיה יעיד עליו, שהוא יודע את כל הש"ס בעל פה, על בוריו. יום אחד, רבותיי, הרב בן ציון אבא שאול, זכר צדיק וקדוש לברכה, חיתן את בנו יחידו, הגאון רבי אליהו, גם הוא כבר זיכרונו לברכה, זכר צדיק וקדוש לברכה. כידוע, הרב בן ציון אבא שאול, כידוע, הרבה שנים אשתו לא נפקדה, עברה הרבה הפלות, אחד התלמידים שלו פעם סיפר לנו, עברה 8 הפלות היא עברה, עברה חיים לא פשוטים בכלל, עד שהוא הלך לסטייפלר, אבא של רב חיים גניאבסקי, והסטייפלר בערך אותו שבעזרת השם יתברך יהיה לו בן זכר, ואז נולד בנו, רבי אליהו. זה היה בנו יחידו של הרב בן ציון אבא שאול. והרב בן ציון אבא שאול חיתן אותו. בחתונה, מכיוון שזה היה בנו יחידו, כל גדולי ישראל היו שם. כל גדולי ישראל, חכם יהודה צדקה ומרן הרב עובדיה והרב חיים קריסוורט, כל גדולי ישראל למדו שם. סיפר הרב קריסוורט, אומר, עד שהתחילה החופה בינתיים, אתם יודעים, לוקח זמן עד שהחתן מגיע, עד שהכלה מגיעה וזה, הוא עמד שם עם מרן הרב עובדיה. עמדו שניהם. אומר לו הרב קריסוורט למרן, אומר לו חבל על הזמן, בוא ננצל את הזמן בינתיים. עד שיעמידו חופה, בוא ננצל את הזמן. אומר לו מרן בשמחה, מה אתה מציע? אומר לו הרב קריסוורט, בוא נעשה מחווה.
לכבוד החתן ואבא שלו. הרי מי זה היה החתן ואבא שלו? הרב אבא שאול. אומר לו, בוא נעשה להם מחווה, תראו מה זה מחווה של גדולי ישראל. אומר לו, בוא נעמוד אני ואתה, ונריץ את כל המקומות בשף שמוזכר בהם התן האבא שאול. גם אנחנו מסוגלים לזה, גם אנחנו יכולים לעמוד ככה ולהריץ את כל המקומות בשס. אומר לו, אני אגיד מקום אחד, אתה תגיד מקום אחד. ככה נתחיל. מגמרא מסכת ברכות, שבת, ירובין, פסחי, ככה נתחיל, וככה נעשה אחד אחד. אומר, רבותיי, אמר לו מרן הרב עובדיה בשמחה, התחילו. כל אחד מזכיר את הדף והעמוד שמוזכר התן האבא שאול. ככה, וזה אומר, עברו מסכת אחר מסכת, הגיעו למסכת ביצה. היה תורו של מרן הרב עובדיה להגיד, מרן הרב עובדיה אמר. אומר לו הרב קריצברט, ניצחתי אותך, אומר לו. דילגת על אבא שאול אחד, אומר לו. דילגת על אבא שאול אחד, היה אבא שאול אחד. אומר לו מרן הרב עובדיה, מכילה מכבודו, לא דילגתי עליו. כבודו הסתכל שם במערשה, המערשה כותב שזה אבא שאול בן בוטנית. זה לא אבא שאול התנא הרגיל, זה אבא שאול בן בוטנית, זה אבא שאול אחר. לכן בכוונה לא הזכרתי אותו. רבותיי, זו הייתה ידיעת התורה שאין כדוגמתה, זו הייתה ידיעת התורה באמת, שאי אפשר בכלל להבין, שאי אפשר בכלל לדעת כמה מרן הרב עובדיה היה ממש ידיעת התורה שאין כדוגמתה. זה פשוט. אבל רבותיי, אם יורשה לי, לא רק זה מה שהפך את מרן הרב עובדיה להיות גדול הדור, להיות אביהן של ישראל, להיות אבא של כל עם ישראל. שלמה המלך אומר, ויותר משהיה קהלת חכם, עוד לימד דעת את העם. יותר ממה שקהלת היה חכם, תחשבו כמה הוא היה חכם, חכם מכל האדם, יותר ממה שהיה קהלת חכם, עוד לימד דעת את העם. רבותיי, למרן הרב עובדיה הייתה רגישות לזולת. יש פה אנשים שעוד היו קרובים למרן, שעוד זוכים את הדברים האלה, שהיו קרובים אליו. רבותיי, זה פשוט לא יאומן. לא יאומן כי יסופה, וזה אני רוצה לומר לכם, רבותיי, משהו. להגיד אנחנו נהיה שקדנים כמו מרן, לא ריאלי. להגיד נדע תורה כמו מרן, הלוואי. אבל רבותיי, כל אדם יכול לומר, כל אדם יכול לרצות, לשאוף, להיות רגיש, להיות אוהב ישראל, להיות עם רגש כמו מרן הרב עובדיה. אנשים שהגיעו אליו עם צרות, עם בעיות, עם איסורים, עם קשיים, מרן הרב עובדיה לא הכיר אותם בכלל, היה בוכה איתם ביחד. היה בוכה איתם, היה מצטער בצער שלהם. היה ממש יושב ובוכה איתם בצורה שאי אפשר להבין בכלל. זה לא יאומן כמה אהבה הייתה לו לעם ישראל. כמו שחז"ל אומרים שהקדוש ברוך הוא בחן את משה רבנו בצון, ודוד המלך שהיה רועה צון, ויבחר בדוד עבדו ויקחהו ממכלאות צון, מאחר עלות הביאו. אומר, בחן אותם בצון. כשמשה רבנו רץ אחרי הגדי הצמא, אומר, כך היה מרן הרב עובדיה, לא לחינם רבותיי, לא רק בגלל ידיעת התורה שלו שאין דומה לה, ולא רק בגלל השקדנות המופלאה שלו, אלא בגלל האהבה שהייתה לו לעם ישראל. אני אספר לכם סיפור, רבותיי. לפני שנתיים, ביום פטירתו של מרן, יש לנו משפחה בבית שמש, עושים כל שנה קבוע הילולה, אזכרה למרן הרב עובדיה. הזמינו אותי לדבר שם. אז בדרך, כל השידורים ברדיו היו על מרן הרב עובדיה. כל הדיבורים, כל הזה, עשו שידורים מיוחדים על פטירתו של מרן הרב עובדיה. היה רדיו קול ברמה. העלו שם לשידור את הבעלים של הרדיו. הבעלים של הרדיו הוא יהודי עשיר מצרפת, קוראים לו צבי עמר. יהודי עשיר גר במרסיי בצרפת. העלו אותו שם, ואני שומע את כל הדברים, תוך כדי הנסיעה אני שומע את זה. והמראיין ככה שואל אותו על מרן, מה הוא ראה אצל מרן, מה זה. ואז הוא מספר, רבותיי, מספר, הוא משמש גם כן, צבי עמר משמש גם כנשיא הקהילה היהודית במרסיי. הוא הנשיא של הקהילה היהודית, הוא איש עסקים גדול, הוא משמש גם כן. אומר, והקהילה היהודית שם במרסיי מאוד רצו שמרן הרב עובדיה יבוא לבקר אותם. מאוד רצו שיבוא למסור שם שיעורים וחיזוקים. וכל פעם הייתי ניגש למרן, שהייתי מגיע לארץ, אומר לו, הרב, תבוא לדבר, תבוא לחזק. אומר, מרן אמר, תראה, אין לי פנאי, אין לי זמן. איך מרן תמיד היה כותב? מה שהלב חושק, הפנאי עושק. תמיד היה כותב את זה ככה בתשובות שלו. היה מאוד תרוד. אומר, פעם אחת לחצתי על הרב, אמר לו מרן הרב עובדיה, אמר לו, אתה יודע מה? תקבע לי כמה ימים, אני אבוא אליכם שם לצרפת, מסור שיעורי תורה, יחזק את הקהילה. איזה שמחה, אומר, איזה שמחה. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו.
אומר רבותיי, איזה שמחה הייתה. והוא פרסם בקהילה שבימים פלוני ופלוני יגיע מרן הרב עובדיה. אומר רבותיי, איך שהתפרסם הדבר הזה שמרן הרב עובדיה הולך להגיע, הטלפון שלו התחיל לצלצל. מה? שם אנשים בצרפת לא יכולים לקבוע את הרב עובדיה כל יום, לא יכולים לבוא לקבוע אותו. שאמרו שמרן הרב עובדיה מגיע, רוצים לפגוש אותו. זה רוצה עצה, זה רוצה ברכה, זה רוצה ישועה. אומר, טלפון מצלצל ועוד טלפון ועוד טלפון ועוד טלפון. עכשיו הוא יגיד להם, הוא לא יכול לקבוע למרן פגישות על דעתו. הוא לא יכול להגיד למרן, מרן זה יש לך פגישה עם פלוני ואלמוני. מה יגיד להם? אומר, שהוא ראה שכבר השצף הזה כבר, שזה שטף כבר של טלפונים. אמר, אני אשאל את מרן. מה שמרן יחליט זה מה שיהיה. הרים טלפון לבית של מרן, רבותיי, הרים טלפון. להביאו לו את מרן על הקו, אמר לו, כבוד הרב, מאז ששמעו שהרב הולך להגיע לפה, אנשים מתקשרים, רוצים לפגוש את הרב. טלפונים, טלפונים, הרבה טלפונים. אומר לו מרן, כמה? כמה זה? אומר לו, הרבה. אומר לו מרן בענבה שלו, אומר לו, כמה הרבה? ככה הוא סיפר, רבותיי, זה הסיפור שהוא סיפר. אומר לו מרן, כמה הרבה? 100? אומר לו הרב, 1,000. 1,000 איש רוצים לפגוש את הרב, לא 100. אומר לו הרב, מה 1,000? מה נראה לכם, אני בא אליכם לכמה שנים? אני בא לכמה ימים והולך, איך 1,000 איש? אומר לו, בשביל זה התקשרתי, שואל מה לעשות, מה עושים? אומר, מרן חשב כמה רגעים, אמר לו, מרן, תשמע, אני חושב, אמר לו מרן, שאני אוכל בימים שאני נמצא, אני אוכל לפגוש 50 איש. 50 איש זה בסדר להכניס, אני אוכל לפגוש אותם. אומר לו, אבל איך אני יודע איזה 50 איש? מתוך 1,000 איש שרוצים, איך אני יודע 50 איש? אמר לו, מרן, אני מטיל עליך עבודה. ככה אמר לו, אני מטיל עליך עבודה. אמר לו, מה? אמר לו, אתה נשיא הקהילה, אתה מכיר את כל האנשים שם וזה. קח את ה-50 מקרים הקשים ביותר, האנשים המסכנים ביותר, האביונים ביותר, עם הצרות הגדולות ביותר, אמר לו, אותם אני רוצה לפגוש. אמר לו, אני סומך עליך, אמר לו, מרן, אל תכניס לי את אלה שבאים בשביל התמונה, בשביל הזה, האנשים העשירים והגבירים וכו', שרק רוצים להצטלם. אומר, לא! אומר, מרן לא חיפש אותם. מרן לא חיפש את הקרבה של שועי ארץ ואנשים. מרן רצה את הקרבה של האנשים המסכנים. אני את דקה ושפל רוח אשכון. אומר, רצה את האנשים המסכנים, את אלה שאין להם. אמר לו מרן, הרב עובדיה אמר לו, תבחר את ה-50 מקרים הקשים ביותר, אותם אני רוצה לפגוש. אותם, לעודד אותם, לדבר על ליבם. אמר, סיפר צבי עמר, אומר, מה אני מספר את זה עכשיו בכמה דקות? אומר, אתם יודעים איזה עבודה זה הייתה לבדוק? מי עכשיו, מי יותר ממי, מי עוד זה? אומר, ואנשים גם כעסו עליו. אנשים כעסו. אומר, אמרו לו, מה, איך זה, למה אתה לא נותן לו לפגוש את הרב? אומר, הסברתי להם שזה רצונו של הרב. הרב ביקש את ה-50 מקרים הקשים ביותר לפגוש. אומר, באמת, אחרי כמה זמן מרן הרב עובדיה הגיע לצרפת. אומר, בא אליו צבי עמר, אמר לו, הרב, אני באמת הבאתי לך את ה-50 מקרים הקשים ביותר. אומר, אני אתן לכם דוגמה אחת לאחד המקרים שהרב עובדיה פגש. אומר, הייתה אישה יהודית שם, אישה יהודיה שם בקהילה, בצרפת. אתם יודעים, שם בתי ספר נמצאים במרחק גדול לתלמודי תורה, והבתי ספר, מי שרוצה חינוך יהודי. אז היא הייתה, היו לה 4 ילדים. והיא הייתה כל יום מסיעה אותם למוסדות שלהם. אוקיי, אחר הרבה זמן נסיעה שם. הלוך, חזור. היה לה ילד בן 3, שובב. ילדים דרכם, אתם יודעים, לשחק ברכב. משחקים בחלונות, משחקים בדלתות, נוגעים, אוהבים לגוע. אומר, יום אחד האישה הזאת החזירה את הילדים שלה מהמוסדות שם בצרפת, החזירה אותם. הילד שלה, היא לא שמה לב, הילד ישב מאחורה. הילד שיחק בחלון, שיחק זה. הוציא את הראש שלו החוצה, השם ישמור ויציל, וסגר את החלון על הראש שלו. סגר את החלון על הראש שלו, שהשם לא יראה לאף אחד מעם ישראל. וככה, ניתה משונה, השם ישמור ויציל, נפטר שם בחנק. והיא לא שמה לב לזה עד שהיא הגיעה הביתה, ושהיא הגיעה הביתה והיא מסתובבת, היא רואה את הבן שלה בצורה כזאת. אומר, ומאותו רגע רבותיי, אותה אישה לא היה לה יום ולא היה לה לילה. היא נכנסה לדיכאון, היא לא רצתה לאכול, לא רצתה לשתות, לא רצתה ללכת לעבודה, לא רצתה לטפל בילדים, פשוט נכנסה לדיכאון, האשימה את עצמה, היה לה רגישות אשמה, פשוט נכנסה לדיכאון ולא. וכל מה שהביאו להורים שלה ובעלה, הביאו לה את טובי הרופאים, טובי הפסיכולוגים, טובי איזה שידברו איתה, אף אחד לא הצליח להוציא אותה. אומר, כשההורים שלה שמעו שמרן הרב עובדיה מגיע לצרפת, אז הם ביקשו שיכניס אותה, שתיכנס למרן, שמרן ידבר איתה. אומר, ראיתי שם, נוכחתי בפגישה, הוא סיפר שהוא נוכח בפגישה. אומר, הגיעו ההורים שלה ובעלה והאישה, הביאו אותה למרן הרב עובדיה. רבותיי, הוא מספר, מרן ישב,
האמא ישבה לידו, ההורים שלה ישבו שם בבעלה, ומרן יושב, רבותיי, 20 דקות. זה נצח במושגים של מרן, רבותיי. 20 דקות. ויושב ומדבר על ליבה, ומנחם אותה, בדמעות, בבכי. אומר לה מרן הרב עובדיה, אל תצטערי, אומר לה. אל תצטערי, אני מבטיח לך, תראי עוד נחת מהילדים שלך. את חייבת להיות חזקה בשבילהם. תקומי ותהיה חזקה ותטפלי בהם. את תראי עוד נחמה בהם, אומר לה. אומר לה, ואנחנו מאמינים בתחיית המתים, ואת תראי שהמתים יקומו, ואל תאשימי את עצמך. ואומר 20 דקות, רבותיי, מרן בוכה דמעות, וכולם בוכים יחד איתו. אומר, מרן בכה, והיא בכתה, וההורים שלה בכו, ובעלה בכה, אומר, וגם הוא בכה. כל מי שהיה בחדר הזה הוריד דמעות. 20 דקות, רבותיי, חנה היא מדברת על ליבה, מרן הרב עובדיה מדבר על ליבה, ומדבר ומנחם אותה. אומר, ואחר כך זהו, הסתיימה הפגישה, ברוך השם, יצא משם ככה בצעדים מאוששים. הוא סיפר, רבותיי, עברו כמה חודשים מהפגישה הזאת. יום אחד, ככה הוא סיפר, כל זה שמעתי ברעיון. אומר, יום אחד הוא נוסע ברכב שלו, הוא רואה את אותה אישה ברחוב, צועקת לו, אדון אמר, אדון אמר, תפתח את החלון. הוא פותח את החלון. היא אומרת לו, בפעם הבאה שאתה מדבר עם מרן הרב עובדיה, תגיד לו שהוא החזיר אותי לחיים. שבזכותו יש אמא לילדים שלי, שבזכותו יש אישה לבעלי, שבזכותו חזרתי לחיים. היא אומרת, אף אחד לא הצליח לנחם אותי, ואף אחד לא הצליח לדבר על ליבי, ואף אחד לא הצליח, כמו שמרן הרב עובדיה הצליח. איזו רגישות, רבותיי, איזו הבנה בבין אדם לחברו. זה מה שהקדוש ברוך הוא מצפה מאיתנו, רבותיי. זה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו. הוא רוצה בראש ובראשונה שנהיה בני אדם. אתם יודעים, אנחנו נמצאים בפרשת נוח. אנחנו נמצאים עכשיו בשבוע, אני חושב נקרא פרשת נוח. התורה הקדושה אומרת, ויאמר אלוקים, קץ כל בשר בא מלפניי, כי מלא הארץ חמס מפניהם, ועניינים משחיתם את הארץ. כותב רבי יונתן אייבשיץ, רבנו יונתן אייבשיץ, בספר שלו, תפארת יונתן. הוא כותב פירוש מזעזע. מה זה קץ כל בשר בא לפניי, כי מלא הארץ חמס? אומר, אתה יודע מי זה קץ כל בשר? קץ כל בשר זה עשה מחמם. זה השטן שרוצה להביא קץ כל בשר. זה קץ כל בשר. אומר הקדוש ברוך הוא, שבא אליו עשה מחמם לקטרג, כך כותב רבי יונתן אייבשיץ, שבא עשה מחמם לקטרג, אם הוא בא לקטרג על מצוות שבין אדם למקום, אומר, תראה את עם ישראל, לא מניחים תפילין, לא שומרים שבת, לא מתפללים. אומר לו הקדוש ברוך הוא, מה זה עניינך? מה זה עניינך? זה ביני לבינם, מה אתה מקטרג עליהם על הדברים האלה? מה אכפת לך מה הם עושים? אומר, אבל כשהוא בא לקטרג על עניינים שבין אדם לחברו, כשהוא בא להגיד לו, תראה איך הם שונאים אחד את השני, תראה איך הם פוגעים אחד בשני, תראה איך הם מצערים אחד את השני, אומר, זה הקדוש ברוך הוא לא יכול להגיד לו מה זה עניינך. זה הקדוש ברוך הוא חייב להתערב. אומר, ואז כשיש לו רשות להגיע, הוא אומר, אז כבר הוא מקטרג על הכל, גם על המצוות שבין אדם למקום. אומר, זה מה שכתוב, ככה מסביר רבי יונתן אייבשיץ, קץ כל בשר בא לפניי, קץ, איך הוא קץ כל בשר, איך הוא הגיע לפניי? כי אם עלה הארץ חמס מפניהם, בגלל העבירות שבין אדם לחברו, בגלל זה הוא בא לפניי. ואז אין לי ברירה, עניינים משחיתם את הארץ. אין לי ברירה, אני חייב להשחית את העולם. רבותיי, הכל חשוב, גם מצוות שבין אדם למקום, גם מצוות שבין אדם לחברו, ודאי הכל חשוב. אבל תדעו לכם רבותיי, זה לא שווה שום דבר. לא שווה שום דבר אם אדם פוגע בשני, אם אדם משפיל את השני, אם אדם... השבוע התוודעתי למקרה מזעזע, אני לא אקריא את הסיפור. בטח הציבור פה מכיר את הסיפור, אני לא יודע את הסיפור, רק השבוע נודע לי. הבנתי שזה היה לפני שבועיים, שלוש הסיפור. ילד בן 12, מכפר חב"ד. לא שמעת את הסיפור הזה? שבוע התוודעתי הסיפור המזעזע, ילד בן 12 מכפר חב"ד. עשו עליו חרם בכיתה. יודעים מה זה חרם? שאף אחד לא מדבר איתו, שאף אחד לא משתף אותו, שאף אחד לא... הוא גם סבל, הילד הזה סבל מהפרעה בקצב הלב, הפרעה מולדת בקצב הלב. ולפני שבועיים, שלוש, אני לא יודע בדיוק מתי זה קרה, אני התוודעתי את זה רק השבוע. הילד הזה הגיע לבר מצווה של אחד החברים שלו. והוא נגע כנראה באחד העמודים של הצלם, של התאורן, משהו. ואותו אדם, אותו בעל מקצוע, צעק עליו. צעק עליו, בחוסר רגישות. אמר לו, מה אתה עושה? למה אתה נוגע? אז הוא נפגע מזה. אחר כך הוא בא להצטרף למעגל עם החברים שלו שרוקדים, חברים שלו הוציאו אותו מהמעגל. הוציאו אותו, זרקו אותו משם, אמרו לו, אל תצטרף אלינו. הוא התחיל לבכות, רבותיי, בכי הילד הזה התחיל לבכות. הוא יצא מהאולם נסער, בוכה. ופשוט אומרים הלב שלו לא עמד בצער, כפשוטו.
הלב שלו לא עמד בצער, הלב שלו הפסיק לפרום. הוא נפל על הדשא, השתתח על הדשא, עשו לו אחיה וזה, לקחו אותו לבית חולים, הוא שכב שם ככה ימים כמה ימים, עד שישיב את נשמתו לבורא. עד שישיב את נשמתו לקדוש ברוך הוא. זה סיפור שקרה לפני שבועיים שלוש, אני רק השבוע התוודעתי אליו. ממש, הלב שלו לא עמד בזה, רבותיי. אתם יודעים, מחילה שאני אומר לכם, הילדים לא אשמים, ילדים. הם ילדים, זה ראש של ילד, הוא לא מבין מה הוא עושה. אבל איפה ההורים של ילד, רבותיי? איפה ההורים של ילד? איפה התפקיד שלנו כהורים לחנך? אנחנו יודעים לחנך את הילדים שלנו לא לאכול דבר שהוא לא כשר, נכון? יודעים לחנך אותם לבוא לתפילה, יודעים לחנך אותם. אצלנו בהקפות בשמחת תורה, איזה מישהו חילק ממתקים, אז בא איזה מישהו הרים את הממתק, אמר, רבותיי, שימו לב, הממתק הזה הוא בהכשר, הכשר פלוני, הכשר בדץ פלוני. שימו לב, מי שלא מקפיד לא לאכול את ההכשר הזה, לא יודע מה יש את ההכשר הזה, לא יודע מה. אנשים מקפידים לא להביא לילד הכשר כזה, אבל איפה אתה מקפיד שהילד שלך לא יעליב מישהו אחר? שהילד שלך לא יציק למישהו אחר, שהילד שלך לא יגרום רע למישהו אחר. איפה אתה מקפיד בזה? זה דבר ראשון שאדם צריך לחנך את הילד שלו. דבר ראשון, סיפר אותו הורי, אותו אבא, סיפר, הוא גר בכפר חבד, סיפר שכשהוא ידע שהילד שלו עובר התעללות, הוא ידע שהילד שלו עובר קושי מצד הילדים. הוא ידע את זה. אומר, והוא פנה להורים, לצוות, להנהלה, תעשו משהו בנידון. כולם, לפני שקרה המקרה, כולם התנערו מאחריות כמובן. כולם התנערו מאחריות. אמרו, זה לא קשור אלינו, זה לא בעיה שלנו, זה לא זה. כולם התנערו מאחריות. אומר, רבותיי, זה נגמר, המקרה הזה נגמר בפטירה של הילד הזה. המקרה הזה נגמר בזה שהלב של הילד לא עמד בצער. מי יכול לקחת את הדמעות של ילד? אתם יודעים, סיפר נכדו של מרן הרב עובדיה, הרב יעקב ססון, בספרו אביר הרועים. סיפר שהיה ילד קטן, היום הילד הזה כבר אברך, מבוגר. אומר, הוא מזכיר שם את השם שלו. היה ילד קטן, שכל פעם אחרי שמרן הרב עובדיה היה מוריד את התפילין, הילד הזה היה ניגש לשם, מקפל הרב את התפילין. ככה נהנה מהתפקיד, נהנה מה... סיפר, אומר, היה אחד מבעי ביתו של הרב, אחד המקורבים, שלא אהב את הדבר הזה. שהילד הזה נדחף ובא ומקפל את התפילין, לא אהב את הדבר הזה. אז פעם אחת, הוא ניגש, כאילו עקף את הילד הזה, ניגש, קיפל הרב בעצמו את התפילין. קיפל הרב את התפילין, שם את זה שם. אומר מרן הרב עובדיה, שם לב לזה. ראה את הילד הזה שככה הוא פנים שלו. אומר, אתם יודעים מה עשתה מרן? פירק את התפילין מחדש, פירק אותם, קרא לילד הזה, אמר לו, בוא תקפל את התפילין, כדי שהילד יהיה מרוצה, שהילד יהיה מבסוט. איזו רגישות, רבותיי, איזה בן אדם לחברו. איזה רגישות, איזה לב. זה התפקיד שלנו. סיפר אבא אחד, סיפר, אתם יודעים, שהילד בני היה בן שלוש, אז נוהגים לקחת אותו לחלקיה, נכון? שגדולי ישראל יגזרו את השערות שלו. אומר, הוא חיכה למרן הרב עובדיה בחנייה, שם בארנוף, חיכה למרן הרב עובדיה מתחת לבית. מרן הרב עובדיה היה אז בן למעלה מ-80. אומר, מרן הרב עובדיה הגיע, הוא ניגש לרב עם הילד ועם המספריים, אמר לו, הרב חזר משיעור ככה עם הגלימה והכל. אומר לו, הרב יעשה לו חלקה. אומר, מרן הרב עובדיה, בא מרן הרב עובדיה, אתם יודעים, מנהגו של מרן הרב עובדיה היה לתת, הרבי תרומה היה נותן, היה נותן, אחת ואחת, אחת ושתיים, היה נותן עם כל הלב. אומר, מרן הרב עובדיה, נתן לו אחת. עכשיו הוא ילד קטן, הוא ילד בן שלוש, הוא לא מבין. הילד התחיל לבכות, וברח. התחיל לבכות. רבותיי, מרן הרב עובדיה התחיל לרוץ אחריו. לרוץ אחריו, כמו משה רבנו שרץ אחרי הגדי, מרן רץ אחריו ברחוב. אומר לו, לא התכוונתי, בוא לפה, תחזור לפה. אומר, ולא נחה דעתו של מרן, עד שלקח אותו אליו הביתה, הושיב אותו על הברכיים, נתן לו איזה סוכריה רע שהילד קררה דעתו, ואז הבין שהוא יכול לשחרר אותו. רגישות, רבותיי, רגישות, בן אדם לחברו, רגישות לזולת. אתה רואה יהודי מצטער, אתה רואה יהודי בצער, אתה רואה ילד שרע לו, ילד שקשה לו. איך אפשר להתעלם? איך אפשר להתעלם? אני אומר לכם שוב פעם, הגדלות התורנית של מרן הייתה מעל ומעבר, לא נתפסת. וכמה שנדבר על זה, זה לא יספיק. כמה שנדבר על הגדלות התורנית של מרן, זה לא יספיק. יש, היה גאון בעם ישראל, קראו לו הרב מנשה אונגבר. חיבר שו"ת משני הלכות. היה גאון עצום גם כן נפטר, זכר צדיק לברכה. היה, קראו לו הרב מנשה קליין, זה השם שלו, הרב מנשה קליין מאונגבר. האדמו"ר מאונגבר. 21 כרכים, נכון. 21 כרכים מלא, מרן הרב עובדיה מזכיר אותו הרבה. הוא סיפר, הרב מנשה קליין, האדמו"ר מאונגבר, הוא סיפר שפעם אחת הוא כתב על איזה נידון בהלכה,
והוא זכר שהרב אוזנר, השבט הלוי, הרב אוזנר, זכר צדיק קדוש לברכה, כתב על הנידון הזה, כתב על הנושא הזה. הוא לא זכר אבל איפה. אז הוא הרים טלפון לבית של הרב אוזנר, אמר לו, כבוד הרב, אני כותב על נושא כך וכך בהלכה, ואני זוכר שכבודו כתב על זה, אבל לא זוכר איפה זה כתוב. אמר לו, אולי כבודו, אמר לו, הרב אוזנר, אני כבר מבוגר, אתם יודעים, הרב אוזנר נפטר בגיל למעלה מ-100, היה מבוגר, אמר לו, אני כבר מבוגר, לא זוכר, גם אני לא זוכר איפה כתבתי על זה. אמר לו, אבל יש מישהו שבטוח יודע איפה כתבתי על זה. אמר לו, מי? אמר לו, תתקשר לרב עובדיה, אמר לו, הוא בטוח יגיד לך איפה אני כתבתי על הנושא הזה. אומר הרב מנשה קליין, סיפר, התקשר אליו, התקשר למרן. הגיע לבית של מרן וזה, אמר לו, הרב, אני כותב על זה, איפה השבט הלוי כתב על זה? אומר, על אתר, הרב שלף לו ישר במקום, הרב שלף לו ככה ישר. אומר, רבותיי, תסתכלו, יש הנכד של מרן הרב עובדיה חיבר ספר בלכו של משפט, הוא בא לקבל הסכמה מהרב אוזנר. רב אוזנר כותב לו וזה, ואז הוא כותב, נכדו של ידיד נפשי, רב רבנן וגאון הגאונים, מרן, רבותיי, זה אנשים שלא חילקו תארים סתם. הרב אוזנר כותב על מרן הרב עובדיה, רב רבנן וגאון הגאונים. זה, הבטלות של גדולי ישראל בפניו, רבותיי, זה היה משהו שאי אפשר להבין. אני תמיד מספר את זה, תמיד אני מספר את זה. יש רעיון מוסרט, רעיון מוקלט, עם מי שהיה מנכ"ל משרד החינוך דאז, קוראים לו אליעזר שמואלי. מכיר את הסיפור הזה, רבי יתרו? היה מנכ"ל משרד החינוך, קראו לו אליעזר שמואלי, יש את הרעיון הזה מוסרד איתו. הוא סיפר שפעם סידרו לו פגישה עם מרן הרב עובדיה בקשר לרשת, היו צריכים כיתות וכו'. אז הוא בא למרן ודיבר עם מרן, והוא לא יהודי חרדי. לא יודע אם הוא דתי, אבל הוא לא יהודי חרדי. הוא סיפר למרן ש... מה צריך וזה. הוא אומר, נתתי למרן את מה שהיה צריך. נתתי נושא החינוך, רבותיי, היה בלב של מרן. מי שיודע, נושא החינוך בלב של מרן היה, מרן היה בבת עינו, כמה החינוך, כמה צריך שילדים יהודים יתקרבו, כמה שילדים יהודים ידעו וכו'. הוא אומר, נתתי למרן את מה שהיה, מרן היה מבסוט. מרן היה שמח, נחה עליו הרוח. אומר, ראיתי שזה שעת רצון אצל הרב, ככה הוא סיפר. ראיתי שזה שעת רצון. אומר, אמר למרן הרב עובדיה, אמר לו, הרב, אני רואה פה ספרייה ענקית, אתם יודעים, ספרייה אצל הרב, עשרות אלפי ספרים בבית, לא ראו קירות. 44,000 אומר פה, שומעתי כמה מספרים, עשרות אלפים בוודאי. אומר, אמרתי לרב, הרב, מתי הרב מספיק לעיין בכל הספרים האלה? מתי הרב מספיק לפתוח אותם בכלל? מה, הרב יודע את כל מה שכתוב בספרים האלה? אומר מרן חייך, אמר לו מרן, בוא תבחן אותי. תבחן אותי, תעשה לי מבחן. אומר, אני לא היססתי, הרב נותן רשות, אמרתי בכבוד. אומר, ניגשתי לספרייה, לאחד המדפים הכי למעלה, הכי מעובקים, איפה שנראה שאף אחד לא נוגע בהם. אומר, פתח ספר שהיה שם. אומר, הקראתי לרב כמה שורות מהספר. הוא אומר, ככה הוא סיפר, רבותיי, הוא סיפר את זה, זה מוסרט, זה מוקלט. אתם יודעים איך הגמרא מסכת ברכות אומרת, אלמלא שאני חי והוא מת, יכול החי להכחיש את המת. עכשיו שאני חי והוא חי, איך יכול החי להכחיש את החי? אומר מרן, זה מוקלט, הדברים האלה מוסרטים. הוא אומר ככה, במילים האלה, הוא אומר, שכה יהיה לי טוב. הוא אומר, קראתי לרב, והרב על אתר, באותו שנייה בדיוק, ידע איזה עמוד זה, איזה דף זה, איזה ספר, אחד לאחד. שליטה, והמשיך את זה גם כן. אומר, רבותיי, שליטה שאין כדוגמתה. השליטה של מרן בתורה הייתה מעל ומעבר, אבל רבותיי, מה שהפך אותו באמת למנהיג של עם ישראל, מה שהפך אותו באמת להיות דבר כזה, זה האהבה שלו לעם ישראל. אתם יודעים, יש חזון עובדיה הלכות פורים, נכון? בסוף חזון עובדיה הלכות פורים מופיע פירוש של מרן הרב עובדיה למגילת אסתר, פירוש בשם עטרת זהב, מרן קרא לו עטרת זהב. כן, מתי זה? בדרך. אומר פירוש עטרת זהב שמרן הרב עובדיה כתב, פירוש נהדר על מגילת אסתר, מומלץ לכל אחד לקרוא אותו. הנה הרב הגיע, פירוש נהדר, אז רק נסיים את זה. פירוש נהדר על מגילת אסתר. אתם יודעים מתי הרב חיבר את הפירוש הזה, רבותיי? אתם יודעים מתי הרב חיבר את הפירוש? מי שיסתכל בהקדמה יראה, הרב כותב ככה: היות בישיבתנו הקדושה, ישיבת פורת יוסף, נהוג חופש לתלמידים בימים י' ג' י' ותדבב באדר, תענית אסתר, פורים ופורים דמוקפים. אומר, לכן אמרתי בימים האלה, מה יעשה? יתבטל, מה ילך את היל בעשה טיולים? מה יעשה? אומר, לכן אמרתי בימים האלה, אני אשב ואכתוב פירוש על מגילת אסתר. עכשיו, הוא מציין גם את השנה, רבותיי. זה היה אדר, שנת תפרש צדיק זין. בן כמה היה הרב? מי יכול לחשבן בן כמה היה הרב? בן 16.
הרב נולד בשנת תרפ"א, בי"ב תשרי תרפ"א, הרב היה בן 16 רבותיי, את הפירוש הזה הוא כתב שהוא היה בגיל 16, והפירוש עמוק ומלא וידע, וזה לא היה כמו היום, שיש אוצר החוכמה ויש תוכנות ויש זה, וכל אחד יכול זה. רבותיי, הרב הגיע, אז נסיים. אנחנו נמצאים רבותיי בשבוע של פטירת מרן. קודם כל, אני קורא לכל הציבור, אני מפה קורא לכל הציבור, כל מי שנמצא פה, וכל מי ששומע את הדברים, גם עכשיו וגם אחר כך, שבת הקרובה, אצלנו בקהילה עושים שבת מרן. תנצלו את השבת הזו רבותיי, שבו בשולחן שבת, תספרו לילדים שלכם, למען ידעו דור אחרון, תספרו להם, שהיה לנו אבא כזה גדול, שהיה לנו מנהיג כזה גדול, שהיה לנו רב כזה גדול, תשבו ותספרו להם, תלמדו אותם רבותיי, תדברו בבתי הכנסת שלכם, תדברו במקומות, תספרו על דמותו של מרן, שכל אחד ואחד רבותיי יקבע לעצמו איתים, ללמוד אפילו שתי הלכות ביום, שתי הלכות מתוך הספרים של מרן, שתי הלכות מתוך חזון עובדיה, שתי הלכות מתוך יחווה דעת, מתוך... כל אחד יקבע לעצמו רבותיי, קובץ על יד יחבן, אסור לנו רבותיי, אסור לנו שהדרך של מרן תשכח, אסור לנו, זה המשימה שלנו, מרן עשה את רוב העבודה, העבודה שלנו זה להמשיך את זה, כל אחד ואחד ישתדל בימים הללו לספר ולדבר ולדור הצעיר שלא הכיר את מרן, שלא יודע, עברו 11 שנים מאז, כל כך הרבה ילדים נולדו מאז, לספר להם, להגיד להם על דמותו של מרן, ויהי רצון שנזכה במהרה לביאת משיח צדקנו, נזכה לראות שוב פעם את זיו קודשו של מרן עטרת תפארת ישראל, ויחזור להניגנו כימי עולם וכשנים קדמוניות, אמן כן יהי רצון.